תוכנית הבוקר עם אסי עזר ודפנה לוסטיג. עומר, יש לך פייסבוק? לא. למה? פייסבוק אין לי. ממש אין לך. אין לך פייסבוק? פייסבוק רשמי כזה, אבל פייסבוק שלי עמוד מעריצים. אינסטגרם? למה, אתה חושב שיציקו לך? לא, אני לא מבין את הדברים האלה, למה צריך לעלות תמונה ולכתוב, אני באמת לא מבין את זה. אתה ביישן? כן, יכול להיות קצת. האמת שאתה קצת ביישן, זה נכון. מכל החדר הזה גברים, אני האישה היחידה פה, עומר הוא האיש הכי ביישן בחדר. מה זה קשור לך עכשיו את זה שאת האישה היחידה פה? כי יש לה אינטואיציות נשיות. לא, כי אני קולטת את הביישנות, את רמות התקשורת. ואני גם קולטת הביישנות ואני לא אישה. אתה קצת אישה. לפחות. אתה קצת ילדה. לפחות לא פה. היי. עכשיו. עומר, מה עוד שרים? כן, אפשר לשיר האמת את מודני, מה שדיברנו עליו מקודם, אם בא לכם. אפשר, אנחנו נשמח. לא חייב, מה ש... שני מיליון השמעות ביוטיוב. כן. תגיד את האמת. כמה זמן אבל, רגע. עשינו... חודש, בחודש. אנחנו קונים הקפצות. זה קנוי. אנחנו קונים מטורקיה, מדרום אפריקה. את לא שמעת שאומרים שזמרים אזרחיים קונים... קונים צפיות ביוטיוב. פשוט גם יש כסף. כן, אמנם זה עולה הרבה, אבל אנחנו... זה שווה את ההשקעה. אז לא קנית. קנינו קצת פה, קצת שם. שיהיה. כמה זה עולה? זה עולה הרבה כסף, אבל זה שווה, כי תראי איך זה נראה. אתה רואה עכשיו, אנחנו מדברים על זה כרגע. תקשיב, אתה נשמע רציני, תאמין לך. אתה חייב להבין שאנשים לא יטילו ספק בדבריך. כן, אתה נשמע מאוד אמין כשאתה מדבר. נשמע אמין, כן. לא, הוא לא קנה. לא, ביררנו את זה מראש. לא קנינו קני... אי פעם קנית? בהתחלה. לא, סתם, נו, מה? אין דבר כזה. אבל אתם יאל תכחיש, פעם קנו? בחיים לא קנו שום דבר. לא אתם, אבל זמרים מזרחים קנו. אני רוצה לאף אחד לא קנה, אגיד לך מה, זה המצאה. למה אתם צועקים? זה המצאה. אנחנו מזרחים. נכון. אנחנו אקסטרוורטים, אנחנו צבעונים. אקסטרוורטים? מזרחים לא יודעים כאלה מילים. בבקשה, הנה, תראי. סתם, אני צוחקת איתך. האוכל שלנו חריף. אתה חם, אנחנו אנשים חמים. אמא שלך מבשלת מדהים, כן. תדע לך שהשכנה שלי, האח שלי, יש לו חברה מרוקאית. אני גדלתי איתכם, אני אחת מכם. אל תפתחי את החזית המזרחית. אני צוחקת איתך. תחזרי לעומר. אינסטגרם יש לך? רגע, הוא נדלק, מה זה? עומר, הרגש. אינסטגרם, כן. יש לך? וואלה, מה היוזר? ואתה מתפעל אותו? כן. כן? כן, עומר רגע, אדם. רגע, אני רוצה להסתכל, מה יש שם? עומר אדם 10. אין לך זמן, כי הוא צריך לשיר עוד שיר, אנחנו צריכים להיפרד. אין זמן שהוא יוזר. עוד שאלה אחת, אתה בזוגיות? כן. לא מחפש אף אחת? יש לי, לא. לא, צמרים מזרחים אין לדעת. הרבה זמן אתה בזוגיות? תראו, קופץ, תגיד. תגיד, למה... אתה תגיד, סליחה, נו, סתם בשביל להזליק אותך. מה זה כל הסטיגמות האלה? זה רק בגללו. צריך לנפץ, זה בגללו. זה רק בגללו, אתה יודע לך, הוא עושה לך נזק. נכון. הוא מפיץ את התורה המזרחית שלו שגורמת לנו להתנגד לה. טוב, עומר, תקשיב, לך יש כ-21,000 עוקבים. לאסי עזר יש כ-300,000 עוקבים. מעיין 24. צריך לשמוע את השיר. עומר, תודה רבה שבאת. תודה לכם. סליחה על הרכבת הרים שהייתה הרעיון הזה. התדגי, אתה רוצה לקדם משהו? יש איזו הופעה בקרוב ושזה... אולי אתה כוכב הבא קצת, משהו. לא, זה לא כוכב הבא. תקשיבי, יש לי מוצר שיער מדהים בשביל איך שנקרא גרין, אני אעביר לך אחר כך. אתה חייב את המוצרי שיער שלהם. חייב, מה? אני נורא רוצה. לראות את סלע, הבאת הערכה. נכון, וגם לך אני אעביר ערכה, וגם לקרן צריך להביא את המזכיר. איזה שיר לקרן שמואלי גם. נכון, בכלל אומרים לקרן. איזה שיר שרים? מודה אני. כל בוקר שהחזרת את נשמתי מודה אני על בגד שנחת על גופי שלא יהיה לי קר אתה שומר עליי מודה אני כל בוקר על האור על עצם היותי מודה אני עליכם שנחת לשולחני שלא יהיה רעב, שלא אדקה על אין ספור חיוכיי מודה אני על כל כישרונותיי ועל כל שיריי את כולם אקדיש לך דע לך, דע לך שמודה אני לך אצק לך אדיר שמך
שנתת בשדותיי לדאוג לאוהביי נתת לי חיי על יום המנוחה מודה אני על שפע וברכה על המשפחה כל כולי רק בזכותך דע לך דע לך שמודה אני לך אצעק לך אדיר שמך אליך אקריא לך חיי לך ליבי ותודתי אליך אקריא אליך אקריא כישלונותיי מודה אני על אכזבותיי פחדיי ומכשוליי הם כולם לטובתי אין אחר בליבי רק לך מודה אני אצעק לך אדיר שמך אליך אקריא לך חיי לך ליבי ותודתי אליך אקריא אליך אקריא תוכנית הבוקר עם אסי עזר ודפנה לוסטי. ולשעתיים, כן? לא מנצנצים כמו חלק מהאנשים פה. תוכנית הבוקר עם אסי עזר ודפנה לוסטיג.